התלמידים מגיעים. וואי, איזה נוכחות גדולה. חבל שלסיור בבית המשפט העליון הם לא באו בכזו נוכחות. יואו! שמעתם שתלמידע קרס? מחדל! שמעתם שאבי הספרן הוגלה לפרס? חבל. מהרו, נגיע, אנחנו נצליח לעשות את זה. קדימה, מהר. 1, 2, 3, דג מלוח. אוף. המורים השתלטו על הרחבה. שריק שרק בול בלה בלה בלה. שיו, איזה פחד זה, אני ממש מפחדת. תקשיב לי טוב, על גופתי המתה אתה לא תחזור לירוחם, על גופתי המתה אני אומרת לך. המורים לספורט מקדימה, גופיות הספגטי בחוץ. תודה. אישים סקנגן. טוב, תקשיבו, בנוגע למופע סיום, אני ממש מבקש את כולם מחר להגיע לחזרה ב5, זה באמת חשוב ואתם לא מגריעים, וככה לא יהיה לנו מופע סיום. באמת תזכרו, זה מופע של כולם, זה מופע לכל החיים. סיום י"ב יש רק פעם אחת, אני מבקשת מחר חזרה של משחק ב5, ריקוד בנים ב6, באמת כולם להגיע, זה חשוב. טוב חבר'ה, עוד כמה ימים נשף י"ב ומחכה לנו הדבר הפיצוצי הבא. יהיה פיצות, פוקאצ'ות, פלאפלים, קוויאר, מצות, גפילטה, 13 צלמים שמסתובבים, סיגר, ורד, מצגות רצות, ילדות רצות, אוטובוסים שעוברים את המנהרה ואוטובוסים שלא עוברים את המנהרה. נבוא גם עם מסוקים. וואי ג'ינג'י, נראה לי תצטרך להכין מה זה מלא פיצות מסכן שלי. מי עשה את זה? יהיה גם האדונית והרוכל לכל אחד. נמשים בצנצנת, כן, נמשים בצנצנת. ברווזים יגישו את האוכל, ומלא אוכל, חבר'ה. לא להפסיד את זה, אנחנו כבר סוגרים את ההרשמה. נבוא במסוקים, כן. הצלמים מסתובב... שיקרתי! שיקרת! שיקרתי! שמישהו לה במרום. חכו לאפטר! וסרמן, תן בנפיחה! רוץ בן סוסי, רוץ וזהב, רוץ בבקעה, טוס בהר, רוץ הטוס היום בליל, פרש אני ובן חי. רוץ בן סוסי, רוץ וזהב, רוץ בבקעה, טוס בהר. יש עליכם. אבוי, אז לא החצים, תקראו לדרור. אוי, שתמי נפלה. כושר קרבי! יש עליכם. דני יצטרך לנקות הכל. זה ירד לכם מהתלמידה.